כמו שאולי פביאנו סייקלון נראה יותר בכושר. ועכשיו ימנית טובה מאוד של בוש, אפרקט חזק שנכנס בול בסנטר, ועוד מכה טובה אחת לסנטר, לא חזקה במיוחד, אבל מכה טובה של בוש, ועכשיו עושה בקפיצה שלך, איזה נוגד מדהים, ברך בקפיצה שפוגעת בול בסנטר, וזהו, נגמר הקרש. כריסטיאן בוש לא מצליח לקום שם על הרגליים, לעצות הספירה, והניצחון הולך לפביאנו סייקלון. אנחנו צריכים לראות את הריפלי, ואני מקווה שיהיה פה ריפלי מהזווית השנייה, כדי שנוכל לראות את הברכייה שפוגעת, אבל כן. ללא שום הכנה, ללא שום מרחק, הוא פשוט קופץ מהמקום עם ברך לפנים ומסיים את הקרש. מתרגש מאוד, צערת רגשות. מדהים, יפה מאוד. פביאנו סייקלון לוקח כאן את התואר מקריסטיאן בוש, ויש לנו אלוף עולם חדש במשקל כבד של ה-WBC. בוא נראה את זה בהילוך החוזר. זה התחיל טוב דווקא עם ההתקפה של בוש, עם האגרוף שזרק את הראש של פביאנו אחורה. תסתכל, אפרקט ימין. בום, הברכייה שנכנסת אל הלסת. לא נעים לקבל ברכייה בקפיצה מניסיון. אנחנו לא רואים את האגרוף שקדם לכל המהלך הזה. כאן אתה רואה את הברכייה שנכנסת, וכריסטיאן בוש נעצר, ואז קורס לו שם המגדל. לפני כן עוד היה את המהלך שהיה טוב עם בוש, שזרק אותו פנימה. אגרוף אחד שפגע בסייקלון, אבל מיד סייקלון הגיב עם הברכייה הזאת. שמע, ניטור מהמקום, אתה צריך כל כך הרבה כוח מתפרץ שיהיה לך. האלוף החדש של ה-WBC, מויטאי, פביאנו סייקלון. ברזיל, יפן, תקרא לזה איך שאתה רוצה. עכשיו זה כבר כל העולם לידיו ולרגליו של פביאנו סייקלון.